התחיל עם בדיחה כזאת פשוטה. בן אדם רוצה להגיע לרמב"ם דחוף, מה הוא עושה? אז הוא נדרס. אני בלי משקפיים. מרוקאי מחכה בתחנה לאוטובוס מספר 9 בכדי לנסוע. הגיע האוטובוס לתחנה, המרוקאי אומר לו, 9? הנהג נסע. עזב אותו בתחנה. עוד הפעם אתה מפריע פה? זוז רגע. איך קוברים פרסי? קוברים אותו עם התחת בחוץ שיהיה חניה לאופניים. איך פרסי זורק בשבת חתן סוכריות בבית הכנסת? זורק אותם עם גומי שהסוכריה תחזור. תעלי את זה לפייסבוק. תגידי, אם רומני נכנס אליך הביתה ולא לקח כלום, זה כנראה שיחזה לו משהו. מה? היא נכנסה באמצע, בגלל זה נזכרתי. אבל עם תנועות, שמרוקאי שמעון. בא לבקר אותך בבית ויוצא עם ידיים ריקות, קרה לו משהו. מרוקאי זה גסה, לא אכפת לי. זה רק לבני 18 ומעלה. מרוקאי יושב בבית סוהר הרבה שנים. הבטיח לחבר'ה שהאסירים, ברגע שאני משתחרר, אני הרי לא הייתי עם בחורה הרבה שנים. ברגע שאני יוצא בחוץ משער הכלא, כל בחורה שאני רואה, פותח לה את הפה לפי מספר השיניים, אני מבצע. טוב, למזלו הרע הוא יוצא מהכלא, הוא פוגש אישה זקנה עם מקל. פותח לה את הפה, מצא שן אחת. ביצע מספר אחד. הוא הלך, היא קוראת לו, בוא בן שלי, בוא, יש לי עוד שניים בפנים. זה במרוקאי, זה קריאה. תקשיבי, אשתי היה לה 50, הבאתי לה סטנדאפיסט, באמת, ב3,000 שקל, וידר אותנו שעתיים, לא גס, כי המשפחה של הדתיים. יעני, אם זה היה גס, היה עוד שעתיים על גס. מה זה בדיחות? תגידי, בן אדם, בחורה, אשתי, הוא אמר, איזה שיר את רוצה? כי הוא מנגן, הוא מחכה זמרים. איזה שיר את רוצה? היא אומרת לו, של אייל גולן, הוא אומר, צאי לחלון. רגע, שמעון! שמעון! איך שלמה מגיע אלינו בבוקר? איך? סיבון עושה במצב, הוא כל הזמן מסתרק, תכנסי את הקרחה. לא, אבל תספר להם איך אתה נכנס חינם לאתרים. או, אתרים. יאללה. תשמעו רבותיי, אין אתר בארץ, בהן צדקי, שאני נכנס מרים עם שמי. תשלום. אין בעולם. זה פרינציפ, באים אליי משפחה, אומרים לי, שמעון, פה אתה לא מצליח. רק אומרים לי לא מצליח, ואני מתחיל לחפש דרכים. טוב, הכנסתי אותם לחוף גיא, את כולם. נשאר ילד קטן עם אבא שלו. הוא אומר לי, שמעון, אי אפשר להיכנס. אמרתי לו, מה? הרטפתי אותו עם 2 בקבוקי מים, הורדתי לו את זה, נשאר עם בגד ים, ובאתי אליו בהיסטריה. פאק! מי הוציא אותך בחוץ בכביש? אז השומר אומר, איך אתם מפקירים ילד כזה? תכניס אותו מיד. רגע, שמעון, נו, עכשיו רק עם הרכבים האלה. איזה רכבים? שאמרת, הם, נו, מה אתם עושים כולם בתור? זה שהלכתי בוא שלום, אחרי שלום. מה תשמע בדיחה? זה בדיחות זה? מה, איך להיכנס לחוף גיא ולגנוב שם את הכניסה? זה בדיחה. זה בדיחה. אותי חינכו שזה לא בדיחה, שזה עבירה. תכניס אותי לבית סוהר. בקיצר, מה רציתי להגיד לכם? הלכנו לחדרה שם, עמק חפר. מזמן, זה כל דבר מזמן. בקיצר, אני יוצא, היה שם עומס, לא הצלחנו להיכנס עם ילדים. אבל אני, גדל העמק לא ייכנסו, נכנסתי. הגענו וזה, אני יוצא החוצה ללכת הביתה עם המשפחה, אני רואה ערימה של אנשים מחכים ליד המשרדים. מה קרה? התקהלות? לא, הם אומרים שיחזיר לנו את הכסף בגלל שלא היה מקום לשחק, היה עומס. כן? נכנסתי. מה קרה? מה זה הדבר הזה? באנו ממגדל העמק, אשתי גננת, הבאנו פה 30 תלמידים, ילדים בגן, אי אפשר להיכנס. הוא אומר, תירגע, אנחנו נחזיר לך כל גרוש שהשקעת. אמרתי לו, כפול 30. זומנים, אתה יודעת מה? ותספר לו שהם מעלי את הטרמפ עם הגננת. עליתי במונית, זה לא מזמן. עליתי במונית, אני יושבות 2 מורות. אז היא אומרת לה, איך זה לא פייר, היינו בספארי, ולקחתי את הילדים לעשות עבודה על האריות. והעשבייה כל כך הייתה גבוהה שלא ראינו כלום, וסתם נסענו.
למחרת אני מתקשר שלום, מי זה המנהל של הספארי? שלמה, עד שלום שלמה, תראה, אשתי גננת. מסכנה אשתי, תמדמתי אותה עם הגננת הזאת. אשתי גננת, לקחה את כל הילדים לספארי, ורצו לעשות עבודה על הריאות, והעשבייה גדולה. אומר, אני פיטרתי את הבן אדם שהוא לא גיזם את העשבייה. בכלל, אני מחזיר לכם את כל הכסף. שלחתי 30 כרטיסים, חילקתי אותם, מה אני אסביר? עד כאן, זה עולה כבר יותר כסף. וואי, נו, שמעון. את באמצע עבודה. יאללה. שלמה נעלם. מרים. ישר, 6 מילימטר אלומיניום, מרים. תכף נסיים. עשית? לא למה. לא, אמרתי דבר כזה, אמרתי שעכשיו תתקע לי, תעשה לי... אני אסיים לכם במשהו כדי להצחיק את אחות של בת חן. כן, נשנה אותה לגימורים. אני לא יודע, אני שם בניצב. מרסי, תודה. זהו. לא ראיתי.